לילה טוב, כתבי הרב. ראש מילין, האותיות, האות וו. אגב, אנחנו עכשיו חודש טוב, אנחנו בתחילת חודש מנחם אב. אנחנו מתחילים את תשעת הימים. משהו סביב הספרים שאנחנו לומדים כל הזמן סביב העניין הזה. אז התחלנו את, בתשעת הימים האחרון את, את אורות התשובה, אז עכשיו אנחנו פה בתוך ראש מילין. הנקודה היא ששלושת השבועות, אולי לא רבים יודעים, יש שם בדיוק 22 ימים. מי"ז בתמוז עד תשעה באב כולל, זה יוצא 22 יום. רגע, בעצם איך זה 22? או זה 21? כי הרי שלושה שבועות זה... לא, אבל זהו, שהתשעה באב, צריך לבדוק את זה. התשעה באב, אני חושב שזה יוצא ביום ה... ביום ה-22 בעצם. כאילו, זה שלושה שבועות. וואלה, צריך לבדוק את הנקודה הזאת, כי שמעתי מזמן, ואני לא זוכר מה המקור של זה, שבשלושת השבועות יש עניין של 22 אותיות. אז יש איזה תיקון של 22 אותיות. אני הרבה פעמים מדבר על זה שבין המצרים, התקופה הזאת זה בעצם, היא מסתיימת באלפבטות של חמש, או בעצם שבע אלפבטות של, של מגילת איכה, וזה הופך באלול לאלפבטה של הוידוי, שמביא לתשובה, שמביא לתיקון של הקלקול, שבשבירה הזאת שבשלושת השבועות. קיצור. אז יש איזה עניין גדול, עניין של כבית אותיות. אני חשבתי את זה, באמת נראה לי שזה 22 יום בעצם, למרות שזה שלושה שבועות. צריך לבדוק. טוב, וו. אנחנו באות וו. התוכן המדידי בכל מהותו מתפשט ולמטה למטרתה של התאחדות התוכנים. הציורים המוגבלים בכל הסתעפויותיהם. בחיבור הזה שהוו בהורתו השמית צריך להגיד, והגולמית מורה עליו. מה קרה פה? אז זהו. וו יורד מלמעלה למטה, ואנחנו כבר דיברנו על זה. האותיות, אנחנו רואים שזה, יש בהם איזה עניין של יציאה של הריבוי מתוך האחדות, אבל אנחנו כל הזמן דואגים גם לחזרה לאחדות, להתגלות של האחדות בכל הסיפור הזה. אז העניין של וו לפי הרב קוק זה בדיוק העניין הזה, שהריבוי יורד, משתלשל למטה, ובעיקרון השתלשלות כלפי מטה היא בדרך כלל דווקא רק מגבירה את הפירוד בעיקרון. קודם כל זה הצורה של הוו, שהיא קו כזה, קו ישר שמלמעלה יורד למטה, והוא מתחיל בעצם, הוא מתחיל מיוד, זה מה שאומר התוכן המדידי. יוד זה, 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 זה הספירה שסופרים. אז מתוך היוד יוצא איזה קו למטה ויורד למטה, אבל הוא דווקא יורד לפי מה שהוא אומר לאחדות. עכשיו, איך רואים שהוא, מזה שהוא יורד מלמעלה למטה לאחדות? כי השם של המילה וו זה, זה משהו שהוא וו, שהוא קושר. זה מה שהוא קורא הוראתו השמית. והגולמית, הצורה שלו, שיימת בצורה של איזשהו קו שמחבר בין שתי נקודות. אז יש פה איזה עניין של חיבור. אז זהו, זה עניין של וו. זה בעצם הריבוי שיורד ומשתלשל, אבל דווקא הולך למטרתו שהיא ההתאחדות מחדש. נקרא זאת בפנים שוב. התוכן המדידי, רמז ליוד שלמה, שבראש הוו, בכל מהותו מתפשט ולמטה למטרתה של התאחדות התוכנים, הציורים המוגבלים וכל הסתעפויותיהם. בחיבור הזה שהוו בהורתו השמית, שהאות הזאת נקראת וו, והגולמית, הצורה שלו, שנראית שמחברת את הנקודות, מחברת דברים, מורה עליו. הולך משך החיים ומתגלה. החלקים המפוזרים שבצורות גולמים מוצגים מתארגנים. זה בעצם הוו מכניס, בגלל שהוא וו החיבור, הוא מחבר, אז הוא מכניס פה בעצם את הדברים המפוזרים לארגון.
החלקים המפוזרים שבצורות גולמים מוצגים. לא יודע לדייק עד הסוף את הביטוי הזה, צורות גולמים מוצגים, אבל התגלמות, התגשמות, אנחנו מדברים על התרחקות מהרוחניות באיזשהו מקום, אבל זהו, שזה הולך ומקבל את התיקון שלו. החלקים המפוזרים מחוברים, תכף יחוברו ביחד. החלקים המפוזרים שבצורות הגולמים מוצגים מתארגנים, ושפעת החיים הכלליים האמיצים הולכת ומזדלפת בהם. עכשיו פה אני חושב שהוא מדבר על זה שהוו הוא גם כמו איזשהו צינור. אז בצינור, דרך הצינור הוא זורם השפע שהוא שפע החיים. מזדלף, מלשון להזליף, לטפטף, לשפוך. ושפעת החיים הכלליים האמיצים הולכת ומזדלפת בהם. ההוראה המילולית הדקדוקית של הוו, גם זה שבאמת מבחינת דקדוק, וו משמש לחבר, נושאת עליה גם כן את התוכן של החיבור והייחוד. עכשיו עבור את האחרון, היחסיות וההצטרפות, אולי נקרא את זה ביחד, נושאת עליה גם כן את התוכן של החיבור והייחוד, היחסיות וההצטרפות, המביאה את ברכת השלום בכל דבר שלם. זה כל מיני דרכים, אופנים מסתכל על זה, נראה לי שהוא מתכוון לזה. פתאום מגיע העניין של שלום פה, כי בגדול המחלוקת, החיבור, הפירוד, זה המלחמה, והחיבור והאחדות זה תמיד קשור לשלום, אבל גם השלום הוא בא בתוך דבר שלם, אבל באמת, literally, מילולית, איך שלם הופך לשלום? על ידי שוו נכנס שם באמצע. והוא כמובן, כמובן מתקשר, מרומז גם לפרשת השבוע לפני שבועיים, פרשת פנחס, ששם מקום יחיד בתנ"ך שבו מופיעה המילה שלום עם וו קטועה, וזה באמת מרמז על זה שמשהו שם בברכת שלום שמקבל פנחס, כיוון שהיה שם קצת של צד של אלימות, של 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 שיפוד, של חוטאים, אז יש איזשהו הסתייגות שם בשלום שהוא לא לגמרי שלם. אז אבל בגדול כשהוו שלמה אז זה שלום מלא, אז באמת השלם הופך לשלום, ואז זה ברכת שלום מלאה. המביאה את ברכת השלום בכל דבר שלם, ששלמותו באה מקיבוץ כל חלקה והתאמתם יחד. מתי הדבר שלם? כשכל החלקים שלו מותאמים יחד, מחוברים יחד, על ידי הוו שמחבר, על ידי החיבור של הוו. המתעלה מי הנשוא פה, אז מתעלה או מתעלה, רגע נקרא את המשפט שוב, וההצטרפות המביאה את ברכת השלום בכל דבר שלם, ששלמותו באה מקיבוץ כל חלקה והתאמתם יחד, המתעלה, אני חושב, ברכת השלום, המתעלה על סגולת הזמן. עכשיו הוא מוסיף פה עוד זיניה, שיש פה איזה עניין של חיבור למעל הזמן, בעצם לנצח. איך? כי מה זה נצח? נצח זה בעצם כשהכל מתחבר. זה כל כך כל כך עמוק, ואני לא יודע למה זה פתאום מופיע פה, כשאני בדיוק כותב דברים מקבילים באיזשהו משהו שאני כותב עכשיו. זה לא יאומן. בכל אופן, נצח זה בעצם שלושת הזמנים בעצם מתאחדים יחד, אז מתחברים יחד, אז כנראה זה הרעיון שהוו, בכיוון שהוא מחבר, אז כשהוא מחבר את הזמנים אנחנו בעצם מגיעים, בעצם אנחנו מתעלים מעל הזמן למציאות של הנצח. המתעלה על סגולת הזמן ומערבת את העתיד עם העבר. זה העניין, אנחנו חווים את ה כל חוויית הזמן היא בעצם תנועה דרך, איך נגיד בזה, מצב הכרתי שבו אנחנו רואים הכל דרך חלון צר שנקרא ההווה, שגם כשאתה מסתכל דרכו, מה שעכשיו הווה כבר הוא לא הווה, הוא עבר, הפך לעבר, ומה שעתידי גם כן, אנחנו בעצם לא יכולים, אין לנו קשר לא עם העבר ולא עם העתיד, רק עם ההווה.
זה היה מציאות של הזמן. והנצח זה שהחלון הזה פשוט נפתח. ואז באמת מתחברים, העבר, העבר מפסיק להיות בלתי נגיש, והעתיד בלתי, מפסיק להיות בלתי נגיש, הכל נהיה אחד על ידי החיבור הזה. אז באיזשהו מקום אפשר להגיד שהמציאות של הזמן היא מציאות קטועה בעצמה. והתפקיד של הוו זה, זה, זה לעשות החיבור. אנחנו חיים מציאות שהוו עובד על זה, אבל עדיין זה לא. ולכן אנחנו באמת רואים את הכל דרך חלון צר צר צר. זהו, זה עוד וב, זה מה שהוא בחר להגיד על עוד וב, אני אומר עוד פעם, זה נורא מעניין, כאילו היה אפשר לעוד וב להגיד עוד המון דברים אחרים, או לבחור מכל מיני מדרשים אחרים, אבל זה מה שהוא בחר, שהוא העניין העיקרי של ההתבוננות באות הזה. יופי, מי שהגיע עד פה, נכתוב החיבור בתגובות היותר.